ערב טוב לאלפי גיבורות ואוהבי ישראל. באתי באהבה כאיש חינוך לזעוק מדם ליבי, מאהבת ישראל ומדאגה לילדינו. באתי להתריע בשער כי השחיתות המוסרית והשקרים מאיימים על קיומנו. ערב טוב לכל השותפים לאהבת ישראל, אחיותינו ואחינו מכל הארץ, מעפולה, שדרות, סכנין, אריאל ובני ברק. מלב אל לב אומר לכם שמי שכאן אוהב אתכם. אני פונה במיוחד ללב אחיי החרדים. חשבתם ברצינות על מי שנלחם בעזה? איך תחיו בשלום עם חוק השתמטות בלתי נסבל? חשבתם על הרופאות המטפלות בכם ולימודי הליבה שלהם, על חרדת אמהות החיילים? האם באמת אלוהים מעריך את מי שלומד תורה במימון של אחרים? יש לי כמה דקות ולא אוכל לגעת בהכל, אך הכל קשור בהכל. אנו זועקים כבר למעלה משנתיים על שלושת הכ"פים של שר התרבות. כמחנך אני אבקש לחדד דווקא את שלושת השינים: שחיתות, שקרים ושנאת חינם. למדנו מההיסטוריה שחורבן בא מבית. בשל שחיתות ושנאה, הדלק של המחנה, כדברי נתן אשל. חמאס הוא ארגון ברברי דתי קיצוני, החלש ופרימיטיבי, ואם נתאפס על עצמנו ודאי נוכל גם לעזה, איראן וכל היתר. לא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, ומי ששמר עלינו הם ערכי המוסר. צריך להשליך לפח האשפה של ההיסטוריה את פוליטיקת הזהויות ההרסנית, את השקרים הפופוליסטיים מהסוג של ניצחון מוחלט. עלינו לעדכן סיפור חדש, כזה שמציע לילדים תקווה ושרואה אותם באמת. אנחנו אנשי החינוך אוהבים ילדים. אתמול בטלוויזיה הראו ילדים חסרי בית בירושלים שהקהילות וגם המדינה הפקירו אותם, וגם את נצרת הערבית טובעת בזבל בגלל ארגוני פשע. לא מראים כמובן את אלפי הילדים בעזה שלעולם לא ישכחו את מחיר המלחמה שלא נגמרת. וככה בלי שאנחנו שמים לב, בנצרת, בירושלים ובעזה החיים של הילדים כולם בזבל, ואנחנו אפילו לא פנויים לראות. על כולנו לחשוב לפני הכל על ילדי ישראל, על האחים שלנו שנחטפו מביתם ונמקים במנהרות, על הילדים חסרי הבית, על חיילינו שנלחמים בגבורה. לחשוב על משפחת השכול, הפצועים, חבלי ארץ שהופקרו. השחיתות, השקרים וההתפוררות הערכית הם חבית הנפץ וגם חבית הנפץ החינוכית. ביזוי ערכי היהדות על ידי מפלגת שלטון רעילה, יהירה וחמדנית, בשיתוף מנהיגות קנאית וכהניסטית, הכל קשור בהכל. אני קורא מכאן למנהיגי חינוך חרדים וערבים וגם למנהיגות דתית הגונה: תקראו לשינוי, תזכרו את המילים של יהודה עמיחי, כי לדבר על שינויים זה לדבר על אהבה. מהציבור החרד"לי כהניסטי אין לי ציפיות, הוא לא ציוני וסטה מערכי היהדות, אך ביכולתנו לסלקו מעמדת הכוח המעוותת שהוא אוחז במקרה. אחריות זו מוטלת גם על התקשורת, שצריכה לחדול מלעדד את הקולות הבוטים ביותר בחברה, דוגמת בן גביר. גם הציבור הליברלי מחויב בחשבון נפש. גם מנהלי הבנקים ועוד צריכים להתבייש ברווחים האדירים על חשבון הציבור, בתאוות הבצע, בכך שהם לא תורמים מספיק למאבק על ישראל החופשית. בושה על הפחדנות, אבל מעל הכל בושה על האדישות. כמאמר חתן פרס נובל אלי ויזל, האדישות לא פעם גרועה מהשנאה. לאותה אדישות אחראים גם המנרמלים את השקרים, אנשי הסימטריה המזויפת והחלולה, מנהיגי אופוזיציה שסרבו למשל לגנות כראוי את הפוגרום בבית הכנסת הרפורמי ברעננה.
זה לא קשור לימין ושמאל, מילים שמזמן הם חלק מהשקר של חיינו. אין יותר ימין ולא שמאל, רק ישר. ואנחנו צריכים לעסוק בעיקר ובמחר. עלינו לסלק בבושת פנים דמויות שמקדמות שנאה ותאוות ממון כסמוטריץ', אמסלם, גולדקנופ. עלינו לבוז לשרים שעסוקים בעצמם בנסיעות לחו"ל בג'ובים. כמאמר הנביא ישעיהו, כסדום היינו, לעמורה דמינו, שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים. כאיש חינוך אני יכול להעיד מקרוב על משבר מערכתי שגם הוא סימבול להשחתה. כיתות של 40 תלמידים, מחסור במורים, פערים גויים, הידרדרות בהישגים. אפילו האפליה של התקציבים היא בוטה, של החינוך הדתי-לאומי שחלקו פריבילגי, אליטיסטי ולא אחת מלבה שנאה לאומנית. געגועי לציונות הדתית מפעם, והאהבה והערכה שלוחה לציבור הדתי המשרת, הערכי והמסור. חינוך חרדי שחלקו אנטי ציוני, מחנך לסרבנות גיוס, לעוינות כלפי מוסדות החוק והמדינה, ועדיין נהנה מתקציבי עתק. חינוך חרדי עצמאי שמשרת מפלגות, מאיים על עתיד מדינת ישראל, חייבים לבנות אותו אחרת, באופן מכבד ואוהב, שכן אחים אנחנו. בקיצור, עלינו להתעשת, להשיב מיד את החטופים כולם, לסיים את המלחמה ולחדש את ברית הייעוד. להחליף את שלושת השינים בשלושת התווים של איש החינוך. תודה, תקווה ותעצומות נפש. תודה לאהוד מנור על המילים בגוף כואב בלב רעב, לא נוותר כי אין לנו ארץ אחרת. תקווה היא הערכים, להיות עם חופשי בארצנו. יש לנו העם מדהים. הוא נמצא כאן, ואני גם קורא מכאן לכל מי שלא להצטרף אלינו לרחובות. בזכות המאבק ברחובות יהיה כאן טוב יותר. מגיע לילדות ולילדים של כולנו, חרדים, ערבים, דתיים וליברליים, מגיע לכל הילדות והילדים הרבה יותר. תודה רבה.